שים לב, יובל אוכל בריא הוא ספר ילדים חדש של יסמין חיו, יושב ראש המכללה לרפואה טבעית. בוקר טוב לך. בוקר טוב. עכשיו, אני ככה קצת הלעלתי בספר, ואני ראיתי לא מעט ספרים שמתעסקים גם בין היתר בחינוך לאוכל ואוכל מגוון. אבל פה יש ממש דגש על אוכל בריא. נכון. אז את יודעת מה, אולי במילותייך, ונתייחס גם לציורים, במה הספר הזה שונה מספרים אחרים שנמצאים בשוק? תראה, מבחינת ספרי ילדים שמדברים על תזונה נכונה, אין. ממש אין. אנחנו חיפשנו, וכל השנים שאני בעצם מגיעים אליי מטופלים ומבקשים עזרה בשמירה על משקל תקין, אז אני בעצם מחפשת איזשהו כלי שיתחבר לילדים. יש כאן את העניין הזה של לא רק תזונה נכונה, אלא גם בכלל אורח חיים בריא. הסיפור מספר על ילד שעובר את היום שלו מבוקר עד ערב. מה הוא חושב, מה הוא אוכל, איזה פעילות הוא עושה. להסביר לילדים למה חשוב להיות פעיל היום בעידן המחשב והטלפונים וכו'. להסביר לילדים איך בודקים אם אני שותה מספיק מים. זאת אומרת, יש כאן גם שילוב של סיפור שקל לכל ילד להזדהות איתו, וגם בצורה של חרוזים, בהומור, משהו שככה אפשר יהיה בכיף להקריא לילד לפני השינה, ולתת לו איזשהו ערך לאיזה גילאים את חושבת שהוא מיועד? הספר מיועד לגילאים גם של גן וגם מותאם ליסודי. ובכלל, אני חושבת שהעניין הזה של תזונה, גם משרד החינוך, אגב, העלה אותו על המוקד. זאת אומרת, זה משהו שהפך להיות מאוד חשוב בשנים האחרונות. אני מוכרח לדבר איתך רגע על העיצוב האומנותי כאן, כי הוא מאוד מיוחד. אנחנו ראינו כמה דוגמאות, אני אראה עוד. זה כולו בעבודת יד. כל הספר נעשה בעבודת יד מבדים. שוב, דברים עם מרקמים שאפשר יהיה לראות ולחוש, זאת אומרת, ילדים יוכלו בקלות להתחבר לעניין הזה. יש כאן המון ציורים וכל מיני דברים שקשורים לאוכל. אנחנו מענישים את האוכל, הופכים אותו לאנושי, כדי שלמשל ירקות. יש הרבה ילדים שלא אוהבים לאכול ירקות, אבל ברגע שהם רואים שיובל מספר שזה עוזר לו לגבוה ולגדול, והם רואים את זה במדד של הגובה, ורואים את זה עם חיוך, עם עיניים, זה משהו שמושך את הילד וגורם לו בעצם לחשוב, אולי גם אני אזדהה עם הילד שבסיפור. תראי, קודם כל אנחנו חייבים להתייחס לעוד דבר, אני אשתמש במילה מגניב, כן? כן. שאת עושה, והרבה מאוד אנשים עושים היום עם הספרים החדשים שלהם, יש פה מין ברקוד כזה שאפשר לסרוק אותו. זה הופך את הספר לאינטראקטיבי. מה זה אומר? זה אומר שאם אני אסרוק את הברקוד עם טלפון חכם, אז אני מגיעה לדף עם טיפים, עם המלצות לילדים, איזה מתכונים אפשר לעשות ביחד. יש שם את ההקראה של הספר בקולי, זאת אומרת, נמאס לך להקריא לילד לפני השינה את הסיפור, אתה סורק את הקוד, אתה שומע ומעביר את הדפים בעצם. זה הרעיון. בוא נדבר רגע על כמה טיפים שבכל זאת אפשר להוציא מהספר ולתת ככה להורים שמתקשים להכניס מאכלים מגוונים הביתה. אגב, גם דף עם טיפים להורים יש כאן, זאת אומרת, זה ספר מיועד להורי ילד. ההמלצה הכי חשובה שלי להורים, קודם כל לרכוש ידע. יש קורסים קצרים של 3 חודשים, אפשר ללמוד מה זו תזונה בריאה, איך לשלב אותה נכון. אנחנו לא רוצים לייצר אנטי אצל הילד. דבר נוסף שהוא מאוד חשוב, להוות דוגמה אישית. אתם לא יכולים לצפות שהילד יוכל שונה מכם. לא, זה ממש קשה, תדעי לך את זה. לגמרי. זה ממש קשה. את יודעת, אתמול, יום אהבה. אמרתי לעצמי, יאללה, את יודעת, לא משהו גדול, אבל ליד הבית יש איזה קונדיטוריה של שף שאני נורא אוהב, איזשהו סוג של פיימוס שף כזה. נכנסתי, קניתי לה איזה משהו, איזו עוגת לב כזאת קטנה. ברור שהילדה שלי מיד רוצה לאכול את זה. ברור, נכון. ומה אתה יכול להגיד לה? אבל בצדק, אבל בצדק. לא, אבא ואמא אוכלים ואת לא? איפה השאריות של האוכל עם הלחמניות האלה, עם קצת קוטן של הסוף? זה גם עובד הפוך, זה לא רק הילדים אוכלים. אתה יודע מה, אני רוצה להפנות את תשומת לבכם, שניכם, בעצם שניכם. את יודעת, את כתבת את זה, אבל אתה והצופים בבית. הנה הטיפ הכי חשוב שנתת פה. אל תתייאשו, הילד דחה את מה שהצעתם לו, נסו שוב לאחר כמה ימים. ילדים משנים את טעמם, ולפעמים מה שלא טעים להם היום, יתגלה כטעים מחר. הבת שלי לא סבלה עגבניות, היום היא אוכלת אותם כאילו זה ממתקים. מצוין, יפה. יסמין חיה, תודה רבה. הנה משהו שגם ילדים וגם מבוגרים לא יכולים לעמוד בפניו. שוקולד, אבל